הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור השקפה בזוהר חדש בלק, עמודים זין עד הטט. מתעסקים אנחנו היום בשלושה מאמרים. מאמר הנה עם יצא ממצרים. הנה כיסה, מאמר הנה כיסה אתן הארץ. ומאמר ויתן אדם תחתיך. יש ביניהם קשר, אבל כולם קצרים. לא, השניים הראשונים קצרים, השני קצת יותר ארוך, רק נתחיל אותו היום. במאמר הראשון אומר לנו, הנה עם יצא ממצרים ולא נזכר השם ישראל. למה? אז אומר, יש כוח לעם ישראל. מה הכוח הגדול של עם ישראל? וזה שאני משייך אותו לדבר גדול, אפילו מאבותיו כפי הנראים, אלא אני משייך אותו לקדוש ברוך הוא. וברגע שאני אומר, הנה עם יצא ממצרים, ואני לא אומר איזה עם, אז שואל הזוהר, למה אתה לא אומר איזה עם? אומר, משום שכך קרא אותם הקדוש ברוך הוא, כמה פעמים שהוא המגן שלהם. ולכן אין טעם לטעות בעם אחר, כי אם אני אומר עם ואני מייחס אותו לקדוש ברוך הוא, זה כוחו של העם. עם זה נפש, כמו שארץ זה רצון. כשאני מסתכל על הנפש, אז אני שואל, על איזה נפש מדובר? אותה נפש שהיא באה לשמש את צד הגוף, שהיא נקראת הנפש הבהמית, או שאני מדבר על הנפש האלוקית שהיא באה לשרת את הבורא. אם היא באה לשרת את הבורא, אין כנגדה שום דבר, אף אחד לא יכול להילחם בה. אפשר לא לתת לה לבוא לידי ביטוי, אבל להרוג אותה אי אפשר. במיוחד מתי? כשהיא שווה בתשובה. ולכן אי אפשר להרוג אותה. לכן כאשר אנחנו מדברים על עם, שאנחנו רוצים, שאומות העולם רוצים דווקא לפגוע בעם ישראל, אז מה הם יאמרו? הנה עם, בני ישראל, רב ועצום ממנו, אבל נתחכמה לו. אבל אם הנה עם יצא ממצרים, אז לא הוציא עם אחר, אלא הקדוש ברוך הוא. אז אנחנו צריכים לראות איפה הכוח של עם ישראל שהוא משוייך לבורא. אם כך, אם יש לך נקודת רצון, נקודת הנפשה, אבל היא שייכת לבורא, לא יוכלו לפגוע בך. אם היא שייכת רק לך, או לדברים, אפילו לאבותיך, דוד בן ישי, או ראובן בן יעקב, אבל זה לא משייך לבורא יתברך. אין בו צד של הבורא, זה רק עשוי, אתה עשוי מאב ואם, בלי הקדוש ברוך הוא, אין בך את צד הנשמה. שהרי הקדוש ברוך הוא נותן את הנשמה. אז בנקודה הזאת צריך לראות שאדם צריך לשייך את ההרגשה שלו לבורא. אם הוא משייך אותה לבורא, יכול להיות בכוח. עכשיו, ההרגשה שלנו היא מעורבת. היא מעורבת עם עוד דברים. ואז יש איזשהו מאבק בתוך האדם. יש צד שמושך עמוק לארץ ורוצה להרוג אותנו. ויש כוחות גדולים בתומה. ויש כוחות בקדושה. אז את המאבק הזה הוא בא להראות לנו. ומספרים לנו על, כך אומר רבי אבא, אומר, בלק ובלעם לא היו בעולם מחשבים וקוסמים כמוהם. אבל כמה שהכוח שלהם הוא גדול, יש כוח יותר גדול מהם. והכוח היותר גדול מהם הוא צד הקדושה. כי כשאדם שב בתשובה, אז הם לא יכולים לו. וכדי להראות לנו את התשובה הגדולה שאדם יכול לעשות, אפילו שבאים כנגדו כוחות כל כך גדולים כמו בלק ובלעם, אז אפשר לומר בפה מלא על עם ישראל, כי לא נחש ביעקב ולא קסם בישראל. כעת יאמר ליעקב ולישראל מה פעל כן. אז מהפסוק אפשר לראות
שקסם זה מלשון ניחוש. אפשר שיהיה ניחוש טוב, אבל לא אמת. הנחש בא ממקור הספק, גימטריה עמלק. שלמדנו שבלק ובילם זה אותיות, משלימים לאותיות עמלק, ביחד. שבילם חזק בפה ובעיניים, ובלק בידיים, והם צריכים זה לזה. עד לפה אנחנו רואים את הכוח של הקסם והנחש, ובא לנו סיפור, נותן לנו סיפור בזוהר הקדוש, ויתן אדם תחתיך. יש לנו את כוח האדם שבנו, שאדם, אתם קוראים אדם ואין אומות העולם קוראים אדם, את הכוח של הקשר שלנו לבורא. וכשיש לנו קשר לבורא, שאנחנו עם, עמו של הבורא, אז אף אחד לא יוכל לנו. מה היה הסיפור? הלכו החברים, כשכתוב הלא, הלכו, כמו שראינו בפרשת עזריע בעוד כף ד', בעמוד, סליחה, בעמוד כף ב', ראינו שכשכתוב הלכו בדרך, הלכו במדרגות הקדושה כדי להתקדם לתכלית שלשמם הם באו לעולם. אז הלכו חברים בדרך. פתאום הם רואים שדה, ביופי של עשבים. עשבים, למדנו, שזה מבחינת רשעים. ורשעים משולים לעשב. וצדיקים לפרי אשר פריו ייתן ביתו, ועלו לא יבול, וכל אשר יעשה יצליח. לא כן הרשעים. הרשעים משולים לעשב. אז הם רואים יופי של צד הרשע. מה זה יופי? חוכמה. הם רואים את החוכמה שבאה מצד התומה. ומים, שזה חיות יוצאים לכל צד. דהיינו, שהמים, שזה הערה, הם יוצאים לימין ושמאל, ולא בקו אמצעי. והצי השדה גדולים, שם כוחות חזקים של הצי סרק. ששדה זה מבחינת מלכות, ולא מפרדס, לא חקל תפוחין קדישין, אלא שדה. שדה ישבו שם. למה יושבים במקום כזה? כי רצו להוציא את ניצוצות הקדושה, כי אם יש שם יופי, אז הוא שייך לקדושה, לא להם. ופה השאלה, אם בן אדם יכול להסתכל אפילו על העולם הזה, או להסתכל על מקרים קשים, רעים שקורים, ויכול לראות בזה את צד הקדושה. מה היה שם? בעוד שהיו יושבים, בא נחש גדול בגבורת השמש. מה זה בגבורת השמש? חוכמה בלי חסדים. כמו שראינו פה פרשת וירא, שיצא חמה מן הרתיקה. אבל יש כוח. יש כוח כשחמה יוצאת מן הרתיקה. יש בכוח של ריפוי. בא לרפא את אברהם. פה יצא, איך מתארים למה הוא יצא ככה לרפא את אברהם? כדי שיוכל לעשות מצווה דווקא בזמן הזה, וכשחמה יוצאת מן הרתיקה, אז זה בא לריפוי. איך זה בא לריפוי? אם אתה עומד בזה, שאתה עושה תשובה, ואתה פועל את מבחינת המנולה, כמו שהיה בערב יום הכיפורים. למה יצא גם שם? יש גרדה חוכמה, וזה בא לרפא אותך. את מה זה בא לרפא? את הרצון שלך. איך? על ידי זה שתעשה תשובה. ותיקח את השעיר ותשלח אותו לעזאזל. איך אני אעשה את זה? אז הוא אומר, תראה מה קרה שם. בא נחש בגבורת השמש ועבר לפנים. אמר לו רבי אלעזר, נחש נחש, נטה מדרכך. כי אותו אדם כבר שב וניחם על מה שעשה. ולא יוסיף לעשות אותו דבר.
תמו החברים, מה זה? רבי אלעזר מדבר אל נחשים, מקווים שהבחור לא למד יותר מדי קבלה והשתגע. וממשיך לדבר איתו, אומר לו נחש נחש. אחר שלחשו לך מן השמיים שתהרוג את אותו אדם, התנחם אותו אדם ושב ברצונו שלא ישוב לאותו אבון לעולם, סור לך מן הדרך. הנחש לא זז. לכאורה אחרי מה שאמר לו רבי אלעזר, היינו מצפים שיחזור, הוא לא זז. עומד על מקומו. לא מתקדם, אבל גם לא חוזר. בא אליו רבי אלעזר, אמר לו נחש נחש, אני יודע מה אתה רוצה. אתה אומר, הוציאו אותי לשליחות, צריכים לתת לי משהו לאכול. תן לי איזה מישהו לאכול אותו. תן לי את מישהו להרוג, זה התפקיד שלי. אומר, אני אתן לך. יש איזשהו גוי רשע שעשה רע ליהודי אחד, והוא יושב במערה שלך. תחזור למערה שלך, תהרוג אותו. מיד הסתובב בנחש, הלך חזרה למערה, ודילג דילוגים לפניהם. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים כוח של דין בעולם. כוח של דין בעולם. בקורונה, במלחמה, בתאונת דרכים, בעיבוד פרנסה, לא משנה מה. מגיע משהו לעולם, זה נחש. זה לא רצון השם, אלא זה רצון השם... לא, סליחה. זה תמיד רצון השם, רק לנו זה מתראה כיסורים, מכיוון שאנחנו רואים את זה בצורה לא נכונה. שאל אותי מישהו אתמול, אומר הרב, אני שמעתי שמישהו, איזה רב אומר שהמעשים פוגעים באדם, המעשים שלך מענישים אותך, האם זה נכון? אמרתי לו, תלוי באיזה הקשר הוא אמר את זה. באופן כללי המעשים לא עושים כלום, מה שעושה זה רק הכוונות. רק למעשה, בתוכו תמיד יש איזושהי כוונה. המעשה לבד, בו לא העניין. אלא אם אתה שינית את התודעה שלך לתודעה לא נכונה, אז היא גם מתבטאת בצורה חיצונית במעשה. אבל המעשה לא מעניש אותך. והמעשה לא נותן לך שכר. מי שנותן לך שכר זה רק כוונתך, היא זו שמענישה אותך. כי עליה אתה אחראי, ועל המעשה הוא רק איזה סוג של תוצאה שנותן לי סימן איפה אתה מונח מבחינת הכוונה. הכל תלוי בכוונת הלב דווקא. אבל אני לא יכול להתעלם מהמעשים, כי אני משתמש בהם כדי שאני אוכל לפעול. עכשיו, יכול להיות שאותו רב דיבר על מה שנקרא מעשה, שזה מעשה למעלה מהדעת, שזה מעשה לא מצד הגשמיות, אבל אני לא יודע, לכן אמרתי לו, ואני אומר את זה כאן, לא לשאול אותי על רבנים, לשאול אותי על רעיונות. רבנים לפעמים אומרים דבר ואנשים מוצאים מהקשרם. אף רב נורמלי שלומד פנימיות לא יגיד כזה דבר שהמעשה הוא זה שמעניש, או כל אחד יודע שמדובר על הכוונה הפנימית וזה רק סימן חיצוני. אז אנחנו צריכים לראות, אם כך, ש... במקרה הזה, שאנחנו מדברים, הם יושבים במקום של שדה, במקום של תומה, ורוצים להוציא משם ניצוצות. מגיע כוח של דין בעולם. רבי אלעזר שדבוק, רואה פה סימן לעבודה פנימית, שצריך להוציא את הניצוץ, אבל אם בדין לעולם הוא צריך להתקיים. רק אני יכול להשתמש בו לטובה, אני יכול להשתמש בו לרע. איך משתמשים בדין לטובה? מה הבעיה? אתה משתמש בדין נגד הדין. איך בנינו את המשכן? היו יריות עזים. יריות עזים זה תומה. ועוד בשם של תומה, יהודה לפי יריות. שזה בבחינת סימן לסתרה אחרי יהודה לפי. אבל יש גם יהודה לפי סימני הקטורת. אז איך אתה משתמש בזה? לקדושה, איך אתה שם את זה במקום כל כך גדול כמו המשכן? הוא אומר, תמיד אנחנו, לא תמיד, כן תמיד, תמיד אנחנו משתמשים בכוח הדין, בכוח הגבורה, נגד המזיקים.
אז ברור שאם יצא נחש לעולם, יצא כוח של גבורה לעולם, צריך להשתמש בו נגד המזיקים. לא לפחד. לא לפחד אם רואים טומאה בעולם. היא באה בשביל נגד המזיקים מצד הקדושה. רק שבני אדם מתבלבלים. והם פועלים ומצטרפים לטומאה, אז זה בא כנגדם. אף פעם אי אפשר להרוג יהודי. אבל הוא רואה, הם רואים שהנחש הזה בא להרוג יהודי, אבל אי אפשר להרוג יהודי. יהודי הכוונה לנפש של היהודי. אי אפשר. יש ברית עם הבורא יתברך, הוא אוהב אותנו. אבל את היהודי שבנו, את הגוי שבנו אפשר להרוג. גם את הגוף שבנו, שמייצג את הגוי שבנו אפשר להרוג. אבל אי אפשר להרוג את היהודי שבנו. הם רואים כזה דבר, אומר להם רבי אלעזר, לחברים, אם לא הייתי כאן, כמה רעות היה עושה אותו נחש? מה קרה פה? הוא אומר להם, תדעו לכם מה שהיה פה. יש אדם אחד יהודי שעשה מעשה אבון. אבון זה מלשון שאיבט את הדין. הלך בדרך שהיא לא דרך שלמה. ומטרם, והוא רצה לעשות תשובה. הוא הבין שהוא עשה כלכלה ורצה לעשות תשובה. מטרם שעשה תשובה לחשו לו, לאותו נחש שיהרוג אותו. דיינו, הורידו כוח של דין לעולם. בא הדין לעולם, אבל תוך כדי נתיישב אותו אדם וניחה מעבודו. ואמר שלא ישוב לעולם לאותו אבון. לכן הוא ניצל מאותו הדין, כי אין דבר העומד בפני התשובה. אמרו לו החברים לרבי אלעזר, איך ידעת? מה, אתה יודע לדבר עם נחשים? נהיית בלעם ובלק? הרי אנחנו לא הולכים בדרך של כשפים, כי לא נחש ביעקב ולא קסם בישראל. כל מה שאנחנו רוצים זה לעבוד את השם. אמר להם, היה לי סימן. נתן לי אבי רבי שמעון רשב"י, נתן לי סימן, ואני הכרתי על ידי הסימן מה קורה בפנימיות. אנשים מאוד אוהבים לראות סימנים, ומאוד אוהבים לראות לא מה קורה בפנימיות, אלא מה קורה בחיצוניות. מתי תיגמר הקורונה, מה יהיה עם האדם הזה, אם העין שלו זזה ככה, אז מה זה אומר, איזה מחלה תהיה לו, ואיך נרפא מהמחלות. זה אנשים מאוד מאוד רוצים לדעת, מאוד אוהבים את המיסטיקה, את הרוחניות לטובת הגשמיות. ואם הוא אדם רוחני ועשה מעשים גשמיים, אז איזה יופי, הוא בטח אדם גדול, אבל כל זה שקר וחזר. גם הסיפור הזה לא בא להראות לנו על דבר חיצוני. אלא בא להראות לנו על דבר פנימי. מה הסימן? מה הוא ראה? אומר, אני ראיתי על ידי סימן, אבל הם אומרים לו, רגע, מה שיכולת לראות על פי סימן זה מה שהיה עומד מול עיניך. אתה ראית את הנחש. אבל איך אתה ראית את האדם שניחה מעבודו? הוא לא לידך. מלא פה ראית, בן אדם מצמץ בעין, אתה מבין שהוא קצת בלחץ. אבל איך ראית על האדם? אמר, אני ידעתי. בגלל שראיתי את הקסקסים שלו שהיו עולים, וזנבו היה זקוף. אבל מה הקשר? אומרים לו, קסקסים זה עניין של קושיות. וכשהקסקסים עולים למעלה, זאת אומרת שהקושיות שלו הן לא באות מטעם תלונה ממעלה למטה. אני צריך לקבל תשובה על הקושייה. אלא הם באו מטעם התבטלות שנקרא ממטה למעלה, אני מטה בחשיבות, יש משהו למעלה ממני. כשאדם רוצה משהו, גם מצד הדין, אם הוא קושר את זה למעלה, יש תשובה. הוא אומר, מזה ידעתי שיש תשובה. וזנבו זקוף, גם הוא פועל ממטה למעלה. לא ראשו למעלה ולשונו בחוץ. ורוח אחר היה הולך כנגדו והיה קורא לפניו שוב מדרכך. כי אותו אדם שב מעוונו וניחם. אבל אותו נחש לא רוצה להקשיב. למה? הוא אמר, אני צריך... אני כוח של דין שבאתי לעולם, הבורא לא מתבלבל אף פעם. אם בא כוח של דין לעולם, זאת אומרת שהדין הזה יש לו תפקיד. אם קורונה בא לעולם, יש לה תפקיד. אם קרתה תאונת דרכים, יש לזה תפקיד.
כל דין שבא לעולם יש לו תפקיד, הוא לא חוזר רקם אחורה, אומרים לבורא, תזיז את זה ממני וזה הכל, זה לא מתאים לי. לא, אם מישהו צעק עליך, יש לזה תפקיד. אז מה התפקיד? מה התפקיד של זה? צריך לעשות משהו לא טוב, שנראה כלא טוב. אז תעשה לא טוב נגד דבר לא טוב. תשלול את השלילה, ואז תגיע לחיוב. זה נקרא מנולה. הוא אומר, אבל אני מאוד מאוד רוצה את זה. אז אתה יכול למנוע את הדבר הרע, כמו שהשתמשנו ביריות עזים בבית המקדש. כמו שהם משתמשים בשלילה כנגד השלילה. כמו שאתה יוצא למלחמה והורג בחרב ודוחה את ההערה על ידי כוח, על ידי גבורה. כי זה דרך הנחש למעלה. כיוון שניתנה לו רשות לרדת בכוח של דין למטה, הוא לא חוזר עד שלא נותנים לו. לכן אמרו לו החברים, אוקיי, הבנו איך ראית שיש פה רוח של תשובה, אבל איך ידעת שבאת ואמרת לו שיש איזשהו גוי במערה שילך ויחזור ויהרוג את אותו גוי? איך ראית את זה? מה, ראית גם את השלילה? אומר, כיוון שדיברתי לנחש, אז הרוח שהיה הולך כנגדו ולוחש אשר יישוב לדרכו, כי ניחם אותו אדם מן האבון, הוא דילג על אוזני ואמר לי. אותו רוח ששב בתשובה, הוא יודע גם מה הוא צריך להסיר מעצמו. אז הנה לנו סדר עבודה. אדם פוגש בחייו משהו יפה, אבל הוא בא מצד התאומה. אם הוא מתיישב בדבר, מתיישב כמו חכם בדבר, ויש לו יישוב הדעת, אז הוא לא מתרגש מהדבר כל כך. מוריד את ההתרגשות שלו, הם יושבים בשדה. ואז הוא יכול לראות ממש את דרך השלילה שבאה לעולם, כמו אותו נחש. ואז הוא רואה מה הנקודה שצריכים עליה לעשות תשובה. והוא רואה גם את הדרך שאם היא עושה תשובה, אז הדין הזה שבא לעולם יש לו תפקיד, והתפקיד שלו משתנה. אם אדם עושה את הדרך הזאת בנפשו, הכל קורה בנפשו, אז הוא יכול שאותו דין שבא אליו, הוא משתמש בו לטובה דווקא, והוא מתקדם איתו. ודווקא הדין הזה עוזר לו להרוג את אותו גוי, והיהודי שלו מתעלה יותר מעלה. אפילו שבא דין לעולם, גם מהשלילה אפשר להתקרב להשם. לא לפחד מדינים, אבל מה יחזיק אותנו נגד הפחד הזה? זה שאנחנו עם של השם. זה שיש בנו נפש אלוקית. זה הכוח שיכול להחזיק אותנו. עוד מתפלים החברים על מה שקרה, אבל זה כבר נראה בשיעור הבא. נראה איך מתייחסים גם לתוצאות התשובה ואיך איתה מתקדמים. מה עושים איתה? איך משמרים אותה? עברתי איזושהי חוויה. זהו, נגמר, חייתי רק את הרגע, חס ושלום. זה נראה בעזרת השם בשיעור הבא. עד כאן היום, תודה.